מאזינים לרדיו קול אחר 106 FM להאזין לרדיו אחרת כבר באולפן יחיאב חייב סבא, כשהוא בעצם יחצן הראשי של יום הסטודנט, אנחנו עוברים ככה לאווירה יותר נעימה. יום הסטודנט מתקרב. אכן, כן. ואנחנו מתרגשים, אין ספק. כן. בוא תספר לנו איזה אומנים הולכים להגיע השנה. קודם כל, יש את להקת האוניברסיטה שתפתח את הערב, אחרי זה ארז לב ארי, לאחר מכן רד בן דבנינט ומשה פרץ. אני חייבת לשאול, האומנים האלה, אנחנו הרי נמצאים בשטחים, היה לכם איזשהם התנגדויות או כל מיני בעיות בעניין הזה או שלא? לא שהיה איזשהו אומן שהתנגד לבוא ולהופיע כאן. להפך נראה לי, שמחים לבוא ו... כיף לשמוע. איזה כיף לשמוע? לא מובן מאליו. עכשיו, מה העלויות לסטודנט ביום הסטודנט בבר, בכרטיסים עצמם? במחירת הכרטיסים, מחיר לסטודנט עולה 45, לחיצוני 75, יש אפשרות לקנות כרטיס משולב ב-100 שקל. עכשיו, מה זה כרטיס משולב? סטודנט פלוס אורח. הכרטיסים האלה הם כרטיסים מוגבלים. בנוסף, יום למחרת עשינו מסיבת בריכה ב-21/5 בשיתוף קאנטרי קלאב, אריאל. ששם גם תהיה מסיבה, וזה עד 30 שקל, כרטיס לשם. והכרטיס הוא רק לסטודנטים. מעולה. עכשיו, במסיבת פורים, אנחנו ראינו שהיה בלגן נורא בכל מה שקשור לאלכוהול. נכון. עם הבר, תור ארוך, וכמעט ולא היה אפשר להגיע בכלל לבר. מה אתם הולכים לעשות ביום הסטודנט כדי שזה לא יחזור על עצמו? ככה, קודם כל מבחינת המחירים, המחירים שסגנו הם זולים, אם זה וודקה רדבול ב-18, בירה ב-12, צ'ייסרים ב-7. יש ממש רשימה שגם פרסמנו אותה, כדי שבאמת הציבור ידע, שציבור הסטודנטים ידע שהוא מגיע למחירים הוגנים. בנוסף, אחת מהדרישות שלנו שהייתה לבר לפני שסגרנו, זה שיהיו 4 ברים פזורים בכל המתחם, ברים גדולים, יותר מביום הסטודנט, ביותר ממסיבת פורים, אם הייתם, כאילו זה היה ברים קטנים, 2-3 ברמנים. הדרישה שלנו הייתה לכמות של ברמנים, שתהיה גדולה, וכאילו באמת על מנת שלאפשר לכולם להגיע ולקנות. אווירה יותר נעימה קצת עם קניית האלכוהול. הרבה יותר נעימה מהבחינה הזאת. כן, אז אתה אומר שלא תהיה בעיה עם אלכוהול. בוא נחזור עוד רגע לנושא האומנים. איך הגעתם לבחור באומנים האלה? מאיפה הגיעה המחשבה לבחור דווקא באומנים האלה? אני רואה פה ארז לב ארי, אולי מכוון לקהל מסוים או... כן, אז בהתחלה רצינו לשים איזשהו דגש, וזה גם משהו שהבטחנו לפני הבחירות, שיהיה איזשהו דגש לקהל הדתי. אז זה מה שבאמת החלטנו שיהיה את ארז לב ארי, שהוא יהיה לקהל הדתי. דתי מחמד. מה לעשות, ככה זה, לא יודע אם זה דתי מחמד, צריך להביא דתי. צריך להביא, יש קהל מספיק גדול באוניברסיטה, זה נכון. אז זה למעשה איזשהו מופע פתיחה. לאחר מכן עלינו סקר לאגודה, שבאמת לדף האגודה, שאנשים הצביעו בין... היה שם רשימה לכל מיני אומנים. מי שקיבל את מרב הקולות זה עידן רייכל. עידן רייכל בתאריך הזה לא נמצא בארץ. מקום שני קיבל משה פרץ, ואותו למעשה הבאנו. עכשיו, כמובן שהיה מקום שלישי ורביעי, שזה לא רד בן דבנינט, אבל... הם כאילו, מה שהעלינו שם זה האומנים המפוצצים, בוא נגיד מבחינת הסכום. אז בהתאם לתקציב, מה שאכלנו זה באמת את רד בן דבנינט, שיש להם הופעה ממש מגניבה למי שזה יכול להסתכל ביוטיוב. כן, אבל אני חושב שזה סוג של סקופ, כמו שפרץ נבחר במקום השני באוניברסיטת אריאל, זה יפה, זה מעניין. זה ממש מעניין, נראה לי זה מראה לאן כיווננו, פנינו לאן מבחינת מוזיקה. לא, למרות שאמרנו עידן רייכל מקום ראשון. מקום ראשון, מה? כן. משה פרץ הוא גם מיינסטרים. לגמרי. טוב, יחיאב, באמת תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו מתרגשים לקראת יום הסטודנט, לקראת האמנים וכל מה שמחכה לנו. כן.